טוב, אז יש להם כולם, אז בואו איתי לצייר עפרונות, ובינתיים עד עכשיו התקלחתי. לפני שהתקלחתי, אז ציירתי את זה. מטורפת. זה מנקרים, רשמתי פה באנגלית, ופשוט כזה ריבועים, כאן זה כזה מתלה. וואו, די, אני רוצה לפרוט. זהו, אז בואו אותי עכשיו לצייר עפרונות. אז רגע, אני אביא דפים. העליתי דף. רגע.